אל טיטוס, אל טיטוס א', מאת שאול, עבד אלוהים ושליח ישוע המשיח, למען אמונתם של בכירי אלוהים והכרתם את האמת אשר היא בהתאם ליראת שמיים. בתקווה לחיי עולם אשר האלוהים, אשר אינו מחזב, הבטיח לפני עיתות עולם. ובעיתותיו גילה את דברו בהכרזה שהופקדה בידי על פי מצוות האלוהים מושיינו. אל טיטוס, בני האמיתי באמונה המשותפת, חסד ושלום מאת האלוהים אבינו והמשיח ישוע מושיענו. השארתיך בכרתים כדי שתסדר מה שיש עוד לסדר, ותמנה זקנים בכל עיר כפי שציוויתיך, כלומר, את מי שאין בו דופי, והוא בעל אישה אחת, ויש לו בנים מאמינים אשר אין עליהם טענת הוללות או סוררות. הלא בתור סוכן על בית אלוהים, צריך המנהיג להיות איש שאין בו דופי. לא עיקש, לא רגזן, לא מתמכר ליין, לא בעל אגרוף, לא רודף בצע. אלא מכניס אורחים, אוהב את הטוב, מיושב בדעתו, צדיק, קדוש, כובש את יצרו, ומחזיק בדבר המהימן אשר על פי תורתנו, למען יוכל גם לעודד בהוראת הלקח הבריא, וגם להוכיח את המתנגדים. כי יש רבים המסרבים להישמע, דוברי הבל ומתאים, בפרט מבין הנימולים, אשר מן הדין שיסחר פיהם. משחיתים הם משפחות שלמות בלמדם דברים פסולים, וזאת למען רווח שפל. וכבר אמר אחד מהם שהוא נביא מקרבם, הקריטיים משקרים תמיד, חיות רעות הם וכרסים עצלים. העדות הזאת אמת היא, על כן הוכח אותם תוכחה קשה, למען יהיו בריאים באמונה. ולא ישיתו ליבם לאגדות יהודיות, ולמצוות בני אדם הסוטים מן האמת. הכל טהור לטהורים, אבל לטמאים, ולשאינם מאמינים, שום דבר אינו טהור, כי גם שכלם וגם מצפונם טמאים. הם מצהירים שהם יודעים את אלוהים, אך במעשיהם כופרים בו, נתאבים הם וסרבנים, ולא יצלחו לשום מעשה טוב.